לכם, ערב טוב עצמאים! באנו היום לקחת אך ורק את מה שמגיע לנו. יש פה גננות ממעונות היום הפרטיים, יש פה אשדודים בכיכר, יש באר שבע, יש אילת. חבר'ה, אנחנו עושים היסטוריה. הפעם הולכים עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף. מלחמה! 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 חבריי היקרים, כאשר אדם בוחר להיות עצמאי, הוא אומר למדינה מהיום, אני שותף שלך. אני שותף שלך בהובלת המדינה לצמיחה ולהצלחה. אני אלחם באבטלה, אני אעסיק עבורך עובדים, אני אקדם אותך, אני אשקיע במדינה שאני אוהב, אני אשקיע את כל הכסף שלי, זמן ואנרגיה בפיתוח. אני אהפוך את המקום הזה לראוי ומושלם. מה עושה מדינה שהיא פוגשת אזרח כזה נפלא? מה עושה מדינה שהיא פוגשת כזה אזרח נאמן שקם יום אחד והופך לשותף מועיל? אני אגיד לכם מה אומרת לו המדינה. היא אומרת לו, וואו, איזה זכות יש לי לקבל שותף שכזה. אני המדינה שלך, מתחייבת לחלק, אני מתחייבת לחלק שלי, אני אעשה כל שאפשר כדי לתת לך כלים. אני אבטל עבורך ביורוקרטיה ואני אבטל עבורך רגולציה כדי שיהיה לך קל לעבוד פה. אני המדינה הולכת לתת לך את כל המערכת שלי, כי רק אתה המשמעות האמיתית לציונות ולעם ישראל. היום העצמאים שהגיעו לכאן אומרים למדינה, שילמנו לך כל החיים, היינו איתכם, אמרתם לנו שבו בבית, ישבנו. עכשיו תחזירו לנו חלק קטן ממה ששילמנו כדי שנוכל להיות כאן גם מחר. חברים יקרים, אנחנו כאן כדי שמדינת ישראל מחר תעשה יחד איתנו תיקון היסטוריה. אנחנו כאן כדי שמדינת ישראל תתקן את כל מה שדפוק פה, ואנחנו לא רק בשביל שוויון, אנחנו כאן בשביל החופש, אנחנו כאן בשביל החירות, אנחנו כאן כדי שהמדינה הזאת תשגשג גם מחר. בנימין נתניהו, זה הזמן לעשות היסטוריה. המורשת של כל עם ישראל נמצאת כאן, זה הזמן לגלות מנהיגות. חברים יקרים, בתקופה האחרונה אני נזכר המון בבית של סבא ובתפילות, ואני רוצה איתכם את התפילה שמגיעה לכם, תפילה לעמי כי יעטוף, ולפני השם ישפוך שיחו. השם, שמע תפילתי ושוועתי אליך תעבור, ואל תסתר פניך ממני ביום צר לי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שומע התפילה. אמן! חברים יקרים, עד הניצחון, בעזרת השם ביחד נעשה ונצליח. מלחמה! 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 מלחמה!